והנה תרגיל המדמה תרחישים קיצוניים, בכלל זה ההסכם בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית יביא לגל של מהומות לפי התרחיש, ויכלול טרנספר של אזרחים ישראלים, ובעקבותיו גם גל של מהומות במגזר הערבי ומעצרים רחבי היקף בקרב האוכלוסייה הערבית. לצורך קלילתת העצורים יוקם לפי התרחיש בצומת גולני מחנה מעצר לערביי ישראל. התרגיל רחב ההיקף של גורמי הביטחון בראשות שירות בתי הסוהר וגורמי הביטחון שנערך בסוף השבוע הסתיים אתמול. הפרטים נודעו לכתבתנו כרמלה מנשה. בעקבות הסכם בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית, ישראל ניצבת לפני גל של מהומות והשתלטות של החמאס על הגדה, ירי מסיבי תלול מסלול לעבר מדינת ישראל, מהומות והפגנות אלימות בקרב ערביי ישראל. הנהגת המגזר הערבי מוחה על טרנספר והעברת יישובים ערביים משטח מדינת ישראל לרשות הפלסטינים. זו פקודת המבצע שתי הערב, שעל פיו קיימו גורמי הביטחון השבוע את התרגיל רחב ההיקף שניהל והוביל שירות בתי הסוהר בהשתתפות פיקוד העורף, צה"ל, המשטרה, כוחות כיבוי אש ועוד. התרגיל מדמה תרחישים קיצוניים, ובכלל זה שההסכם בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית יכלול טרנספר של אזרחים ערביים ישראלים, ובעקבותיו גל מהומות במגזר הערבי ומעצרים רחבי היקף בקרב האוכלוסייה הערבית. לצורך קליטת העצורים יוקם בצומת גולני מחנה מעצר לערביי ישראל. במקביל מדמה התרגיל ניסיונות השתלטות של החמאס על הגדה בדומה לאירועים בעזה, ירי תלול מסלול לעבר ישראל, חידוש פיגועים, השפעה על אסירים ביטחוניים בבתי הכלא ומהומות בכל בתי הכלא שבהם יש אסירים ביטחוניים, הפרות סדר, חטיפות של אנשי סגל, בריחה של אסירים, ירי טילים על בתי הכלא, תקיפת המתקנים מבחוץ. על פי אותו תרחיש ישוחררו בתי הכלא השוהים הבלתי חוקיים לשטח מדינת ישראל כדי לפנות את בתי הכלא לקליטת אסירים פלסטינים בתוך 24 שעות. שירות בתי הסוהר נערך על פי תרחיש זה לשחרור 1,500 שוהים בלתי חוקיים. לצורך התרגיל הקים שירות בתי הסוהר שני אתרים המדמים בתי כלא שנפגעו מירי טילים, זאת לצורך תרגול חילוץ. כמו כן תורגלו הכוחות להתמודד עם בריחת אסירים פליליים מבתי הכלא. מסוק של המשטרה ערך אחריהם חיפוש עד שנתפסו. תורגלו מצבים של חטיפת סוהרים, השתלטות על בתי כלא ובני הערובה. כאמור מדובר בתרגיל והיערכות להסכם עם הרשות הפלסטינית. משירות בתי הסוהר נמסר מדובר בתרגיל גדול שנטל בו חלק ארגון שלם עם כלל כוחות הביטחון במדינה, וזאת בצורה מסודרת וסדורה בלא נפגעים ותוך השגת תאום, שיתוף פעולה ויצירת שפה משותפת להשגת המטרות והיעדים ולשיפור המוכנות.